אהלן חברים, שבוע טוב, תודה רבה שאתם מצטרפים לעוד סרטון. אם אתם מחפשים להתחיל ללמוד את שוק ההון, אם אתם מחפשים לקבל רעיונות כל הזמן על שוק ההון, על השקעות, כל מיני דברים כאלה, הגעתם למקום הנכון. אני אדם ויינשטיין ובערוץ הזה אנחנו מדברים על השקעות ערך, זה בעצם השקעות לטווחי זמן יחסית ארוכים, כמה רבעונים לפחות, לפעמים כמה שנים. כמובן, הכל מאוד דינמי ומשתנה. היום בסרטון הזה אני אתן לכם כמה רעיונות, ארבע מניות שאנחנו נסקר, הכל מאוד אקטואלי ומאוד ובנ... ובנוסף, בסוף אתם מקבלים ממני בונוס, רעיון לשורט, משהו שאנחנו לא עושים בדרך כלל, כי שורט זה כבר אסטרטגיה מאוד מאוד מסוכנת, אם עושים את זה, עושים את זה כשמבינים מה עושים, עם סכומים מאוד נמוכים. אה, בקיצור, זה ככה להוסיף פלפל ובידור, אל תיקחו את זה 100% ברצינות, אני מדבר על הבונוס בסוף, בסדר? איזשהו כיוון חשיבה מסוים, אה, אבל זה לא העיקר, זה לא העיקר, הפוקוס המרכזי זה לקחת עסקים, שקל לנו להבין, שקל לנו להיכנס שם בסכומים יכולים, שהם יכולים להיות יחסית משמעותיים. עסקים שמצד אחד מובנים, מצד שני יש בהם גם פוטנציאל ללכת קדימה ובמחיר טוב. זה פחות או יותר מה שאנחנו מחפשים, את הקומבינציה המושלמת. אי אפשר למצוא את זה כשהכול ורוד. צריך לפעמים שיהיו כמה בעיות בעסק על מנת לקבל את ההנחה, או שצריך ללכת על עסקים מאוד מאוד טובים שאני באופן אישי... מאמין שהשוק עדיין לא תמחר אותם בצורה מוגזמת מדי, אז גם דוגמה כזאת תהיה. אם בא לכם לתמוך בעשייה שלי, אתם מוזמנים ללחוץ על כפתור הלייק, לשתף את הסרטון, להגיב. Eh, כמובן להירשם כמנויים, במידה וזאת הפעם הראשונה, אולי השנייה שאנחנו נפגשים ושכחתם להירשם. אחוז לא קטן מהצופים פה, בערך 30-40 אחוז, צופה בסרטונים, לפעמים נותן לייקים, אבל שוכח פשוט להירשם, וזה משהו שעוזר ועושה פלאים לעשייה שלי, ועוזר לי כמובן להתפרנס ולהמשיך לתת לכם עוד ועוד תוכן. כמו תמיד, אני רוצה להזכיר לכם שלא מדובר בתחליף לייעוץ השקעות מקצועי. התכנים נועדו להעשיר, לבדר בלבד, כמו שאתם רואים איזושהי סק וככה על המנייה אני הולך לקנות. אתם עושים עוד מחקר, אוספים עוד ידע, ובסופו של דבר אפשר גם ללכת להתייעץ עם איש מקצוע, גם אפשרות. זהו, זה הכל בגדול, אנחנו מתחילים, רק לפני זה ניתן חסות קטנה, כדי שגם נוכל להתפרנס מכל העשייה הזאת. אז אם אתם מחפשים להתחיל להשקיע בשוק ההון, אתם חייבים פלטפורמה שתאפשר, שתאפשר לכם לעשות זאת. הבנקים הם מאוד מאוד יקרים, פעולה שם יכולה לנוע בין 20 ל-25 דולר. אין אה, טעם ללכת לשם לפי דעתי. אה, אני ממליץ על IBI, אני עובד איתם כבר תקופה אחלה של שירות, אחלה של מערכת עמלות יחסית זולות, אם אנחנו מושווים את זה ביחס לבנקים. כל עניין המיסוי מתבצע באופן אוטומטי, אתם לא צריכים לערב רואה חשבון. אתם יכולים להתחיל עם סכום יחסית נמוך מ-15,000 שקל, אתם יכולים להשקיע גם בבורסה בארץ, גם בבורסה בחו"ל, ובנוסף, אם אתם נרשמים דרכי, אני גם אעשה לכם הדרכה אישית על המערכת. ברגע שתתאמו איתי אה, בוואטסאפ או באינסטגרם או במייל, איפה שנוח לכם, לא כל כך קשה להשיג אותי. כל פרטי ההתקשרות איתי נמצאים למטה, ודרך אגב, אתם גם מוזמנים לעקוב אחריי בעמ עולה בערוץ כרעיון כבר תקופה ופתחתי בפוזיציה לפי דעתי בשבוע שעבר עם סכום מכובד, לא פוזיציה קטנה, לא ענקית, הענקיות אצלי הן ב... אני אסביר לכם שוב למי שלא ממש מכיר, אני אוהב ללכת על כמות יחסית קטנה של מניות בתיק, זה מה שמשקיעי ערך לרוב עושים, להבדיל ממשקיעים שהם הולכים יותר על פיזור, מדדים, כמות מאוד גדולה של מניות, זה הכל איפה אתם נמצאים בסקאלה הזאת של... אוהבי סיכון, כשהולכים על מדדים זה משהו שהוא כביכול נתפס כיותר בטוח, יש בזה היגיון, זה גם אסטרטגיה שעובדת פנטסטי, אין לי שום בעיה נגד זה, אבל זה התקדמות טיפה יותר איטית ובטוחה נקרא לזה ככה, המילה בטוחה בהשקעות קצת מסוכנת אז קחו את ההסתייגויות שלי, ובאסטרטגיה שלי זה אסטרטגיה הרבה יותר אלימה, כמות קטנה של מניות, דברים יכולים לזוז יותר בתנודתיות, לא מתאים לכל אחד, אבל מי שמכיר מכיר. בכל מקרה, אז אולטה היא ממוקמת איפשהו ככה באמצע של התיק, פוזיציה חדשה. כרגע המניה עולה 377 דולר. היא לא בשנה מי יודע מה טובה, אבל אנחנו רואים פה גם את המגמה הארוכה של המניה. בסך הכל יש פה סיפור מאוד מאוד יפה והגיוני. ההנפקה קרתה איפשהו ב-2007, משהו כזה. מתחילת השנה המניה מאבדת 22%. אחוזים, הדיפ שלה, התחתית של השנה, הייתה איפשהו באזור... אוגוסט אם אני לא טועה, ומאז המניה קצת התאוששה, אבל היא לא בשנה טובה בכלל. מבחינת טרנד ההכנסות, אנחנו יכולים לראות שכבר יש פה משהו שאני מאוד אוהב לראות. החברה כל הזמן מכניסה יותר ויותר כסף, הם צומחים בצורה מתונה, שפויה. אין פה איזשהו סיפור צמיחה, מי יודע מה מרגש, אבל בגדול אנחנו צריכים לחשוב על העסקים שאנחנו קונים, לא על המניות שאנחנו קונים. אם אנחנו נהיה צודקים לגבי העסקים, יש סיכוי גדול שאנחנו נהיה צודקים גם לגבי המניות. פה אנחנו יכולים לראות שהעסק הוא בטווח הארוך, הוא באיזושהי מגמת התפתחות. מה שכן יכול להסביר את המשבר שאנחנו נמצאים בו עכשיו. הברים הירוקים למטה, הם, הם מעידים על קצב הצמיחה מרבעון לרבעון בהסתכלות שנתית. אנחנו יכולים לראות שהם מגיעים לאיזשהו שפל מסוים והשוק לא... אוהב את זה, השוק אוהב שהחברה צומחת בקצב יותר מהיר, אז יש פה איזשהו משבר, ובעצם ההימור פה שהם יצליחו לצאת מהמשבר הזה חזקים יותר, ואז אנחנו נהיה מתוגמלים בבורסה. מבחינת נתונים כלליים, אז החברה מוכרת ב-2.6 מיליארד דולר ברבעון. הצמיחה נחלשה מעט, comparable sales זה בעצם השוואה אה, כדי שחברות בסגנון הזה לא יעשו מניפולציה כי זו חברה שמתעסקת באיפור והם מפעילים בעצם המון המון סניפים אה, ברחבי ארה״ב, אלפי סניפים <coughs> אז כדי שלא תהיה מניפולציה במכירות של פשוט אני פותח יותר סניפים, אז קומפראבל סייל זה איזשהו נתון שמשווה את המכירות פר חנות לעומת השנה הקודמת, מבלי להתחשב בהתרחבות של עוד סניפים. אז אה, זה גם בעיה כי המכירות יורדות באחוז. אנחנו נכנסים לחברה באיזשהו משבר, חד משמעית. הרווח התפעולי עומד על 329 מיליון דולר, ה-EPS עומד על 5.3 דולר. אה, בסך הכל הוא צומח לאורך השנים, אבל עכשיו הוא גם קצת מאט. עם כל הנתונים האלה שדיברתי איתכם עליהם עכשיו נשמעים כמו ס אפילו אם אתם הולכים על השקעות פסיביות במדדים, כדאי מאוד להכיר את זה, כדאי מאוד ללמוד את זה, זה לא אה, פיזיקה, לא הנדסת טילים, משהו יחסית אה, בסיסי, חייבים להכיר את המונחים האלה, חייבים לשלוט בהם, ולהבין איך מפיקים מהם תובנות. אה, במבט מהיר, אולטה כרגע מפעילה 1411 סניפים, רוב מוחלט בארצות הברית. אה, דרך אגב, הם מתכוונים להתרחב גם למקסיקו בשנים הקרובות. אה, זה יכול להיות גם הזדמנות, יכול להיות גם סוג של סיכון. 25 אלף מוצרים שונים uh, שהם מציעים בתחום האיפור, קוסמטיקה, טיפוח, יופי וכל הדברים האלה. הם עובדים עם כל המותגים שאתם רואים פה. בין אם זה קיילי קוסמטיקס, יש להם את המותגי הבית שלהם, ובעצם עובדים עם פורטפוליו מאוד מאוד רחב של מוצרים, בין אם זה זול ובין אם זה יקר. יש פה גם איזשהו בריף מתוך הדוחות הכספיים שלהם, או יותר נכון, מתוך עמוד המשקיעים שלהם. החברה עולה במכירות, כמו שכבר ראינו לפני כמה מצגות, לפני כמה שקופיות, והחברה גם צומחת בצורה רווחית, כלומר, הנט אינקום, הרווח הנקי, עולה. Uh, בצורה די תואמת למה שאנחנו רואים בהכנסות, וזו מגמה מאוד מאוד טובה. אנחנו רוצים בסופו של דבר לראות שהרווחים של החברה עולים, זה מה שהכי חשוב, אבל הם לא יעלו אם המכירות לא יעלו, אז בדרך כלל דברים האלה הולכים ביחד. Uh, אם אנחנו מסתכלים קצת על ההיסטוריה של החברה, uh, uh, היא הוקמה איפשהו בשנת 1990, עשתה הנפקה. באזור שנות האלפיים המוקדמות, כלומר ב-2007 אם אני לא טועה, הגיע לאלף סניפים ב-2010, היום עומדת על 1,400 סניפים פלוס, נכון ל-2024 יש לחברה יותר מ-40 מיליון חברי מועדון, מה שיוצר איזשהו חפיר כלכלי מסוים, כי זה תחום שחסמי הכניסה אליו הם לא גבוהים במיוחד, שזה משהו שאנחנו כביכול לא ממש אוהבים, אבל יש פה איזושהי נאמנות מצד אותם חברי מועדון. כל הנתונים האלה שאתם רואים פה, יש פה הסתכלות מאוד מאוד ארוכה, בגלל שהחברה במשבר, הם הוציאו איזשהו אינוויסטור די מאוד מאוד מושקע, מצגת של משהו כמו 200 עמודים. אם אתם מחפשים איך לחקור חברות, אני חושב שזו חברה שאפשר מאוד בכיף להתחיל ממנה, כי יש פה הרבה מאוד מידע והמודל העסקי הוא... <coughs> יחסית פשוט, אז אנחנו יכולים לראות פה את המגמות על פרקי זמן ארוכים. מה אני מנסה ללמד אתכם? שאם אתם צודקים על העסק, לא משנה איזה עסק. הייתה לי חתונה לפני כמה ימים, אולי ראיתם בסטורי למי שעוקב, אוקיי, אז שאלו אותי שם כל מיני דברים. גם היו שם כמה חבר'ה שזיהו אותי בלי קשר שאני לא מכיר אותם מהיוטיוב, שזה הדבר שהכי כיף לי בעולם, שמזהים אותי פתאום בכל מיני מקומות, אבל זה כרגע לא קשור. בכל מקרה שאלו אותי, אני רואה שאתה מעלה בסטורי את מטה מצד אחד ואת זה לא משנה, כל עוד יש מודל עסקי מובן, והפיננסים בפרק זמן ארוך הולכים למעלה, ואני לא קונה במחיר יקר מדי, אני יכול להרוויח, לא משנה כמעט באיזה תחום מדובר. אנחנו רואים פה באמת שההנהלה שמה דגש על הכנסות, על רווח תפעולי, על EPS, כל הנתונים האלה שאני כל הזמן חוזר עליהם ומלמד אותם, אז הדברים האלה נמצאים בעלייה על פני העשור האחרון, יש פה השוואה מ-2013 ל-2023, הכל נמצא בצמיחה דו-ספרתית, ובגלל זה הסיפור הארוך טווח של המנייה הוא עלייה. Uh, המצגת הזאת ספציפית נלקחה מתוך ה-investor uh, day, אבל עם התייחסות לעמוד היוטיוב של סוון קרלין, שזה בין קהילות היוטיוב הגדולות בעולם, נקרא לזה ככה, בתחום השקעות הערך, uh, והוא לוקח את הציפיות או את ההערכות ארוכות הטווח של חברת אולטה, אז הם בונים על צמיחה עתידית של בין 4% ל-6% בהכנסות, הרווח התפעולי אמור להישאר באזור ה-12% מתוך ההכנסות, וצפי צמיחה עתידי uh, שהוא uh, דו-ספרתי ל-EPS. הערכות נעות בעצם חמש שנים קדימה, עד 2030-2031, פחות או יותר. אם אנחנו מסתכלים על עוד דבר מאוד מעניין, אז חלק גדול מהכני, כאילו מהרוכשים, מהלקוחות של אולטה, הם חברי המועדון. אנחנו גם רואים שבאופן הדרגתי חברי המועדון הולכים וצומחים, כשהמטרה היא להגיע עד 2028 ל-50 מיליון. מבחינת התמחור של המנייה, אז אנחנו יכולים לראות שמכפיל הרווח, שזה בעצם הגרף השלישי, נמצא באיזושהי נקודה מדוכאת, כלומר באיזשהו שפל, על רקע הפגיעה בקצב המכירות של החברה. זאת אומרת, אנחנו מקבלים מחיר נמוך, אבל עם סיפור שהוא איזושהי פאניקה מסוימת, לא מקבלים סתם ככה מחיר נמוך, מקבלים מחיר נמוך כשיש משהו רע בא באוויר. דברים טכנית יכולים להחמיר, אבל אני חושב שאנחנו די קרובים. לשפל. אני לא יודע לתפוס את השפל בדיוק על הנקודה ולהגיד לכם מפה המחיר לא ירד יותר, אבל אני כן יודע להגיד לכם בסבירות מאוד מאוד גבוהה שאנחנו יותר קרובים ללמטה <coughs> מאשר לאיפה שזה יכול להיות למעלה אם אנחנו מסתכלים 4-5 שנים לעתיד, שזו ההסתכלות הנכונה לפי דעתי. לסיכום, אם לא ידעתם, וורן באפט ברבעון האחרון פתח פוזיציה במניית אולטה. דרך אגב, בלי קשר, הוא ממשיך לחתוך ממניות אפל, אבל את זה אולי נמשיך לסרטון אחר. התמחור הוא יחסית נוח בשלב הזה, מכפיל רווח שנה בין 14 ל-15, כלומר השוק מאוד מאוד פסימי לגבי החברה. לחברה יש מגוון רחב של מוצרים, כמו שדיברנו על זה, אז אה, באופן כללי, בשנה הזאת ראינו עליות בשוק, אבל חלק גדול מהעליות מגיע מהטכנולוגיה, מחברות כמו אינווידיה, חברות כמו מטא, שמושכות את השוק, ברודקום, כל סקטור הצ'יפים מאוד מאוד חזק, קצת נחלש לאחרונה, אבל באופן כללי חזק. Uh, אם אנחנו צוללים יותר לעומק, אנחנו עדיין יכולים למצוא כמה שמות, כמו אולטה, כל מיני חברות כאלה שפונות ישר לצרכן הפשוט, שהתוצאות שם לא מי יודע מה טובות, ואנחנו נמשיך עם החברות האלה גם להמשך הסרטון. Uh, בסופו של דבר, אם אתם גם עוקבים אחרי מערכת הבחירות הנוכחית בארצות הברית, שהולכת להגיע לסיומה ממש בקרוב, אז אנחנו רואים שהצרכן האמריקאי, האזרח האמריקאי עדיין קשה לו. האינפלציה אמנם מתחילה להגיע לכיוון המטרות שלה, אבל עדיין יקר מאוד לחיות. ואז אה, הוצאות שהן סוג של מותרות, כן? איפור זה משהו שהוא מאוד מאוד סטיקי תכלס, אבל הולכים אז למותגים טיפה יותר אה, חלשים, מנסים לחסוך כסף, בקיצור, אז זה יכול לפגוע בטווח הקצר, וזה לא פוגע רק באולטה, זה פוגע בעוד חברות. אה, לחברה אין חשיפה לסין, שלפי דעתי זה נקודה שחשוב לציין, כי סין עושה הרבה מאוד בעיות. לחברה יש חפיר כלכלי, כמו שאמרנו, 40 מיליון חברי מועדון, המספר גדל מ-6 מיליון חברים ב-2007. ובנוסף, החברה מחזירה באופן קבוע ערך למשקיעים באמצעות רכישה חוזרת של מניות, כלומר בייבקים, והיא גם אישרה תוכנית עתידית. בקיצור, החברה מאוד מאוד מעניינת כי יש פה מוצר מאוד קל להבנה. נכון שיש לתחרות מצד חברות כמו ספורה למשל, ומהאונליין, אבל הם בסך הכל ממוקמים במקום טוב, עם פסימיות על החברה שיכול להיות שהיא טיפה מוגזמת. מחיר נוח, עסק נוח. בקיצור, אני מאוד מאוד אוהב את הדברים האלה ובגלל זה היא מניה. שהיא מעניינת בנובמבר 24, אבל כמובן בהסתכלות ארוכה, מה יהיה בחודש-חודשיים הקרובים, חצי שנה הקרובה, מאוד מאוד קשה, בראייה ארוכת טווח אני חושב שיש פה יותר סיכוי להרוויח מלהפסיד, בגלל זה אני בפנים. בואו נקווה שאני צודק, אנחנו נמשיך לעדכן. המניה הבאה, תתפלאו, אבל היא ממשיכה להיות בתחום האיפור. אסתי לאודר עם דוחות בשבוע שעבר, המניה נופלת ביום יותר מ-20%, מחיר המניה כרגע עומד על 66.5 דולר. שזה בעצם המחיר שראינו איפשהו, חברים, ב-2013. כלומר, המחיר המניה חזר בערך 10-11 שנים אחורה, זה מטורף, בשביל אחד המותגים הכי מוכרים שיש בעולם בתחום הקוסמטיקה, האיפור, כל הבשמים, כל הדבר הזה. אסטי לאודר זה למעשה קבוצה של הרבה מאוד מותגים, זה אפילו לא רק מה שאתם רואים פה בתמונה, יש פה בעצם עשרות מותגים, כבר הבנתם פחות או יותר על מה מדובר. אנחנו יכולים לראות גם פה שאם אנחנו מסתכלים על הכנסות, סיפור ההכנסות עושה הרבה מאוד שכל. לאחרונה יש היחלשות, בגלל זה אנחנו רואים בבורסה גם נפילות, אבל יכול להיות שיש פה איזושהי הגזמה, המניה נפלה בערך 80% מהשיא, בערך 50% רק מתחילת השנה, המצב שם לא טוב בכלל, אבל בגדול, המכירות של החברה על פרק הזמן הזה של העשר שנים האחרונות, נמצאות במגמת עלייה, לא כמו אינווידיה, לא כמו טסלה, אבל במגמת עלייה. <coughs> שימו לב למה חשוב ללמוד השקעות ערך. למה חשוב ללמוד תמחור? כי הוא יכול לעזור לא רק בלחפש הזדמנויות קנייה, אלא גם בלעזור לכם להימנע מהפסדים ולעזור לכם לדעת מתי לצאת. שימו לב מה קורה פה בין השנים 2016 ל-2022, פחות או יותר. בצד שמאל, שלי לפחות, אתם יכולים לראות את המכירות של החברה, שעולות, אבל הן עולות מ-11 מיליארד ל-17 מיליארד. בואו נגיד 18 מיליארד, 17.7, ומאז המכירות הגיעו בעצם לאיזשהו פיק ויורדות. בשנים שלאחר מכן, אז יש פה עלייה של המכירות, אבל אפילו לא הכפלה. מצד שני, השווי של החברה, באותו פרק זמן, פחות או יותר, עולה מ-30 מיליארד דולר, לאזור ה-120 מיליארד דולר. כלומר, השווי מזנק פי ארבע, בזמן שהמכירות מזנקות בפחות מפי שתיים. וזה בעצם משהו שאין לו פרופורציה הגיונית, ומשקיע מנוסה, מזהה את זה ומבין, או שכדאי לו לקחת את הרווחים על רקע האופטימיות שנוצרה בענף, או שבמידה מסוימת אולי כדאי לו לא להימנע מלהיכנס לחברה הזאת מלכתחילה, למרות שמדובר במותג ובחברה טובה כמו שאנחנו בדרך כלל אוהבים. אז מה קרה עם החברה הזאת? היא נמצאת בקשיים כבר תקופה ארוכה, אבל הדוח האחרון היה באמת קטסטרופה. אז קודם כל החברה פספסה בתחזית המכירות. היה לה שם עוד קצת צלעד גם ברווחיות, אבל אם מנקים כל מיני התאמות חד פעמיות, אז דווקא ב-EPS הם מכו. כרגע לא נסבך את העניינים יותר מדי. החברה היא אמרה חזק על השוק הסיני <coughs> והשוק האסייתי, השוק הסיני בבעיה קשה. כל החברות שפועלות בסין, ראינו את זה גם מצד סטארבקס, לא עושות טוב במיוחד. אה, סין, אה, אם אתם זוכרים את הסקירה עם דני, אולי כדאי לעשות איתו עוד סקירה על זה, כי הוא ממש מומחה בנושא הזה, הוא עשה לנו שם סקירת עומק מאוד מאוד מעניינת. אתם יכולים לחפש אותה בעמוד היוטיוב שלי, ואתם מבינים כמה המצב שם קשה, אם זה משבר נדל"ן, אם זה חוסר אמון. בקיצור, אם זה תחרות גם מצד מותגים יותר חלשים, אם זה דיפלציה כבר. בקיצור, השוק הסיני עושה הרבה מאוד בעיות ולאסטי לאודר יש חשיפה גדולה אליו ושם הם מפספסים חזק במכירות. ירידה לעומת השנה הקודמת כבר כמה רבעונים של הידרדרות. בנוסף, שוק התיירות באסיה, לפי איך שאני מבין את זה, הוא, הוא, הוא גם נחלש. כלומר, אני מניח שהרבה מאוד מהמכירות של אסטי לאודר נמצאים במוקדים כמו שדה תעופה, כמו שאתם מכירים את הדיוטי פרי, והם מציינים ששוק התיירות באסיה מאוד מאוד חלש לאחרונה. החברה גם עוברת שינוי בהנהלה, המנכ״ל האחרון לא עשה עבודה מי יודע מה טובה, אמור להיכנס מנכ״ל חדש שהוא מחוץ למשפחת לאודר בראשון לראשון. ועוד צעד דרמטי שהם עשו, הדיבידנד נחתך באופן משמעותי כמעט בחצי, כדי לאפשר גמישות פיננסית לשיקום עתידי. זאת אומרת החברה הולכת לעבור פה תהליך משמעותי כדי בעצם להחזיר ערך למשקיעים אחרי עשור אבוד וקטסטרופה שקורית פחות או יותר בשלוש שנים האחרונות. עם זאת, יש לחברה הזאת עדיין מוצר טוב, מותג טוב, היא גם נמצאת בתקופה שהרבה מאוד מותגים אחרים סובלים מבעיות דומות. בסופו של דבר, היסטורית, הרווח התפעולי של החברה עומד על 15%, שזה מאוד מאוד מכובד. ואנחנו יכולים לקבל פה איזשהו אפקט מהפך. עכשיו, גם לגבי אולטה, גם לגבי EL, גם לגבי מניות שנדבר עליהן בהמשך, הרבה משקיעים יגידו, אוקיי, המצב פה לא טוב, למה לא לחכות שהוא ישתפר ואז להשקיע? בגלל שבשוק הכל קורה נורא נורא מהר והכל מתומחר קדימה לעתיד, ברגע שאנחנו נקבל דיווח, שהחברה חוזרת לצמוח, שהרווחיות שלה חוזרת, אז ברגע אחד השוק מקפיץ את המנייה, ובגלל שהיא בתקופה כל כך רעה, היא ביום אחד יכולה פתאום לרשום 15% עלייה, 20% עלייה, שזה כאילו דרמטי מאוד בחברות בסדר גודל הזה. וברגע שהדבר הזה קורה, כבר השוק מבין שהדברים השתפרו. הם גם לא יקרו בפרק הזמן המיידי בהכרח, הם לא יקרו ברבעון הקרוב או בחציון הקרוב, יכול להיות שזה עוד שנה קדימה. לכן בעצם צריך פה סוג של להמר בצורה חכמה על החברה, כשהיא נמצאת בתוך הבוץ, ולקנות מאוד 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 בזול, ואז כשמגיעה ההודעה למהפך, השוק כבר מסתכל לפעמים שנה וחצי קדימה, ואז אנחנו מקבלים את הספייק המטורף הזה, למרות שבדוחות הקרובים אנחנו עדיין לא נראה שום שינוי ואולי המשך הידרדרות. מאוד מאוד דומה דרך אגב למה שקרה בסטארבקס ברבעון האחרון, שאנחנו רואים שהמספרים על הפנים, אבל בגלל שהם ביצעו החלפת מנכ״ל ומובן שהתהליך הזה ייקח אה, זמן רב, אז השוק לא מתרגש ולא מפיל את סטארבקס בחזרה ל-70 או 60 דולר, אלא שומר עליה יציבה פחות או יותר. דרך אגב, בגלל שמדובר במותג והשווי ירד המון. יכול להיות שגופים כמו אקטיביסטים, אם זה ביל אקמן, אם זה סטארבורד, אם זה אליוט, אז הם מחפשים בדיוק את המצבים האלה, ואז הם קונים חלקים גדולים בחברה ומתחילים לבצע שינויים. הם לא חבר'ה כמונו שמנהלים עשרות אלפים, מאות אלפים, מיליונים במקרה הטוב פה בין הצופים, נכנסים עם מאות מיליונים, מיליארדים, ואז הם יכולים להשפיע על החברה ולעשות רווח יחסית מהיר, אנחנו רואים את זה הרבה מאוד פעמים, וזה נראה לי מקרה קלאסי, כי יש פה מותג מוכח. שוק שבסך הכל נפגע בצורה די רוחבית, לא ספציפית שונאים את המותג של אסטי לאודר לפי איך שאני מבין, הם גם נחשבים מותג די יוקרתי, אז ככה שיש היגיון בזה שכשיוקר המחיה כאילו הוא בעיה, אז המכירות שלהם נפגעו. בקיצור, אה, מעניין, אני עוד לא נכנסתי לפוזיציה פה, יש לי גם סוג של קצת חשיפה לתחום הזה דרך אולטה ששם כן נכנסתי, דעתי אולטה היא במקום טיפה יותר בטוח מאסטי לאודר. בנוסף זו גם חברה שהיסטורית עושה רכישה חוזרת של מניות וגם מחלקת דיווידנדים זה כנראה ייפגע בתקופה הקצרה אבל יכול להיות שזה יתאושש אם אנחנו מסתכלים בטווח היותר רחוק. לגבי תמחור, מכפיל הרווח הוא קצת בסלט עכשיו בגלל שהרווחיות בטווח הקצר מאוד מאוד נפגעה צריך להסתכל מכפיל רווח עתידי אולי מכפיל רווח עתידי אפילו שנתיים קדימה ואז זה עושה טיפה יותר שכל אבל מבחינת מכפיל הכנסות הוא נמצא באיזשהו מקום מאוד מאוד מדופרס, כלומר דיפרסיה מאוד מאוד גדולה בנקודת שפל וזה עוד כשהמכירות בירידה בכמה רבעונים האחרונים אז כשאנחנו מקבלים חזרה של עליית מכירות, שללונגרן אני מניח שזה יקרה, אז אנחנו גם יכולים לקבל התרחבות מכפיל בחזרה לממוצע שלו פלוס מכירות הרבה יותר גבוהות זה יכול להיות שילוב פצצה אם uh, מה שאני מספר לכם פה עד עכשיו נשמע מעניין ובא לכם ללמוד את זה יותר לעומק, אתם לא חייבים להתחיל קורס באלפי שקלים או עשרות אלפי שקלים, יש תוכניות מצוינות גם שם, אבל הרבה מאוד פעמים כשלוקחים קורס מאוד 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 ארוך ומסורבל, מתעייפים איפשהו באמצע ולא באמת uh, עושים איתו משהו, אני בניתי לכם תוכנית שמסבירה לכם איך לעבוד לפי השיטה שלי, לפי שיטת המכפילים, שזה דרך עיקרית שלפיה אני מקבל החלטות בשוק ההון, בקורס אני מנתח תשע מניות שונות, אם זה נטפליקס, ואני מראה לכם שלב אחר שלב איך אני בונה מודל של הערכת שווי, זה לא ממש מסובך אבל כן צריך להשקיע פה כמה שעות יש לכם הכל בצורה מסודרת, אם זה החלק התיאורטי ואחרי זה החלק הפרקטי, שכמו שהבנתם כולל תשע דוגמאות. הקורס הזה הוא קורס דיגיטלי, עולה בסך הכל 360 שקלים. אתם נרשמים אליו באמצעות הלינק למטה בתיאור, או בתגובה הנעוצה. יש לכם שם את כל הפרטים, וברגע שאתם קונים אותו הוא נפתח לכם לנצח, לא לתקופת זמן מוגבלת. אתם יכולים לראות את הסרטונים כמה פעמים. והוספתי לכם גם סרטון של אקסל למתחילים, ככה שמי שאין לו ידע באקסל, או שקצת מסתבך עם הנוסחאות, יכול לעשות את הפרק זה בשלווה ואז ליישם את השיטה הזאת או על המניות האלה עם החדשות העדכניות או על מאות מניות אחרות מתוך ה-SNP 500 ואפילו מחוץ ל-SNP 500 אז זה מוצר פצצה אם אתם רוצים להתקדם בעולם הזה אתם חייבים להבין את הצד הפונדומנטלי את הדוחות הכספיים את הביזנס הכל מסודר שם בצורה מאוד מאוד טובה עם הרבה מאוד פרקטיקה אז תלכו על זה זו הצעה מצוינת המניה הבאה היא מניית נייק. מניית נייק, אנחנו לא נסקר אותה יותר מדי זמן. המנייה כרגע עולה 78 דולר, כבר היה לנו עלייה משמעותית אחרי אה, חדשות שנתכף נתייחס אליהן, והיא חוזרת למתחת ל-80 דולר על רקע הירידות שהיו לנו אה, בשבוע שעבר. שוב, לגבי המודל העסקי של נייק, מה שיפה פה, שלא צריך להתעכב עליו יותר מדי זמן. אתם מבינים שגם אם אתם נכנסים למנייה הזאת, להפסיד את כל הכסף שלכם יהיה מאוד מאוד קשה, כי זה אומר שהחברה צריכה לפשוט רגל או משהו. בכל מניה אפשר להפסיד, אבל הפוטנציאל להפסיד פה לפי דעתי הוא קצת יותר נמוך. גם פה בסיפור ארוך טווח, כמובן שאם הולכים על חברה מוצלחת אז ההשקעה בדרך כלל היא מוצלחת, אבל גם פה הדברים התחממו יותר מדי חזק. איפשהו ב-2021 המחיר נהיה בועתי בטירוף, גם פה הפרופורציה בין שינוי המכירות, שינוי הרווחים לשינוי המחיר היה מוגזם, זה היה נראה די מובן בדיעבד, היו לי גם הרבה הדרכות על נייק בזמנו. ועכשיו אנחנו מקבלים מחיר שחוזר חזרה בערך חמש, אולי שש שנים אחורה, ככה שזה נהיה מאוד מאוד מעניין. מכפיל הרווח, שזו השיטה המרכזית שאני מלמד גם בקורס, כולל עם הדוגמה של נייק, נמצא באיזושהי נקודת שפל אה, על בסיס החמש שנים האחרונות, אולי הוא היה טיפה יותר נמוך, אתם יודעים, בדיווח האחרון של נייק היא ממש צללה, אז שם זה יכול להיות שהיה טיפה יותר נמוך, אבל בגדול הם נמצאים בתמחור מאוד מאוד אטרקטיבי. ובנוסף, יש לנו את המשקיע ביל אקמן, שהוא משקיע מאוד מאוד מוערך, שברבעון האחרון האחרון, פתח פוזיציה בנייק עם 3 מיליון מניות. מסתבר שגם הייתה לו פוזיציה בנייק איפשהו בין 2017 ל-2018, אז לפי דעתי הוא תזמן את זה מאוד מאוד יפה. יצא ברווח, ועכשיו הוא מסתכל שוב על התמונת מצב, ואומר, בואנה, זה נראה די אטרקטיבי. אם אנחנו מסתכלים, אז לפני שנה השווי של נייק היה באזור ה-155 מיליארד דולר, היום אנחנו יכולים לקנות את החברה. ב-116 מיליארד דולר. המכפילים לא נראים הכי ברורים בעולם, אבל זה שוב בגלל שהתחזית העתידית של נייק קדימה היא חלשה, ובגלל זה המכפיל רווח העתידי לא נראה זול במיוחד, וגם פה צריך לעשות את ההתאמות, אולי לקחת מכפיל אפילו עוד שנה אחת קדימה, כי הם גם נמצאים באיזושהי נקודה קצת בעייתית. והנה זה מתחבר לנו גם לאולטה, גם ל-EL, גם לנייק, כל החברות האלה שפונות לצרכן, ויש להן מוצר קצת יקר, כנ"ל לגבי לולו למון, כנ"ל לגבי עוד הרבה מאוד לא נמצאות בתקופה טובה כבר שנתיים, למרות שכל הטכנולוגיה משכה את ה snp את הנסדק וכל מה שאתם לא רוצים, למעלה. אז אולי ההזדמנות נמצאת דווקא בחברות כאלה שככה נשכחו קצת מאחור. אז התמחור בראייה ראשונית לא נראה הכי מעניין, אבל צריך לעשות פה טיפה יותר עבודה ולראות בעצם מה קורה. מכפיל ההכנסות של נייק אבל נחתך בצורה דרמטית. לפני שנה היינו משלמים פי שלוש על המכירות, אפילו קצת יותר, היום פי שתיים נקודה שלוש. אז uh, זה נראה אטרקטיבי, כמובן חברה עם היסטוריה של רווחיות מאוד מאוד יציבה, צמיחה והכל. המנייה האחרונה שלנו להיום, כמעט האחרונה, כי אמרנו שיש לנו עוד איזשהו רעיון, היא מניית אמזון, שעלתה uh, בדיווח האחרון שלה שוב בחזרה לכיוון הכמעט 200 דולר. ציפיתי לקצת יותר, הרבה שלחו לי הודעות באינסטגרם, כל מיני סטלבט וכאלה, אתה בטח שמח, אמזון עלו וכאלה. כן, אני שמח, אבל בסופו של דבר החזירו אותנו בסך הכל ל-200 דולר, זה עדיין כלום לעומת הפוטנציאל האמיתי של אמזון. <coughs> אז בואו נקווה שזה רק ייתן להם רוח גבית להמשיך, להמשיך, להמשיך לעלות, אבל בגדול, אמזון, אם אנחנו מסתכלים על הביצועים, שנה אחורה המניה עלתה יותר מה-S&P, אבל בחודשים האחרונים, זה כבר יותר מחצי שנה, המניה ככה מדשדשת, כי רוב העלייה נעשתה אולי קצת חזק מדי בחודש פברואר, ומאז אנחנו מקפצים לנו בין 180 ל-200 פחות או יותר. אני יודע שהרבה מכם מושקעים באמזון, אבל הדוחות האחרונים היו בהחלט טובים. אמזון מדווחת על שש פעילויות שונות. בכל פעילות אנחנו רואים צמיחה, אם זה מכירות באינטרנט, אם זה המכירות בחנויות הפיזיות, אבל העסקים הכי מעניינים של אמזון זה למעשה הפרסום שהדגשתי באדום, נמצא ב-19% עלייה, ועסק ה-AWS שפשוט גם כן נמצא בעלייה מאוד מאוד יפה. אחרי שהוא הגיע לאיזושהי תחתית בצמיחה שלו איפשהו לפני שנה, ואם העלייה של ה-AI חזר לצמוח במספרים דו-ספרתיים גבוהים, 19%, גם מבחינת פרסום, גם מבחינת AWS, אמזון פשוט עמדו בציפיות האנליסטים ולא פירקו את החזיות האנליסטים, ובגלל זה המניה עלתה, אבל לא התפוצצה עכשיו לכיוון ה-220-230 דולר, איפה שאני חושב שהיא צריכה להיות, אבל הערכה שלי <coughs> זה רק עניין של זמן עד שזה יגיע גם לשם, ואפילו... יותר מזה, כרגע אני לא מתכוון לשחרר מאמזון והיא הפוזיציה הגדולה ביותר בתיק שלי. אם אנחנו מסתכלים על הרווח התפעולי, שימו לב ל-AWS, הרווחיות שלו הגיעה לאיזשהו שפל לפני כשנה, עם 24 אחוזי רווח על המחזור. כרגע הרווחיות שלהם נמצאת באיזשהו שיא לפי דעתי, עם 35 אחוז על המחזור. אז יש לנו גם עלייה במכירות, 19 ועלייה הרבה יותר משמעותית ברווחיות, שזה בתכלס מה שחשוב. תחשבו שזה עסק שעל בסיס של שנה. כבר חצה את ה-102 מיליארד דולר הכנסות על בסיס של שנה, ומרוויח על בסיס של שנה 36 מיליארד דולר רווח תפעולי, זה מטורף. עכשיו, גם מבחינת העסקים האחרים של אמזון, שזה low margin business, כלומר עסקים שלא מרוויחים יותר מדי כסף, אנחנו רואים הרבה מאוד שיפור. עסק המכירות בארצות הברית, הוא... נכנסים שם הרבה מאוד... קטגוריות שונות כמו הפריים והמכירות באינטרנט והכל. אז אנחנו רואים גם עלייה של 9% וגם עלייה ברווחיות מ-1% לכמעט 6% אמזון. תשים עכשיו דגש חזק על הרווחיות, אז זה מאוד מאוד יפה. גם העסק הבינלאומי שלפני שנה רשם בכלל הפסד תפעולי, רושם רווחיות, אבל שימו לב שהרווחיות היא עדיין מאוד מאוד נמוכה, היא כמעט על אפס. בין 0 ל-1.5 זה כלום כסף, כלומר הם מגלגלים מחזור של 139 מיליארד, מתוך זה הם מרוויחים בסך הכל 2 מיליארד דולר רווח תפעולי. יש הרבה מאוד מקום לשיפור אה, בצד הזה של אמזון, אז זה מאוד מאוד מעניין. בנוסף אמזון ממשיכה בהשקעות ענק, בנוסף לחברות אחרות כמו גוגל, מטה, מייקרוסופט, בכל מה שקשור ל-AI, תשתיות AI, אה, והיא מתכננת ב-2024 לבד להוציא 75 מיליארד דולר, כש-52 מיליארד דולר היא כבר הוציאה, סכומים מטורפים. Uh, המנכ״ל שלהם, אנדי ג'סי, זה שירש, זה שירש <coughs> <coughs> את ג'ף בזוס, טוען שמדובר בהזדמנו, בהזדמנות חסרת תקדים. Um, זה מטורף, כן? Uh, ובגלל זה הקפקס של אמזון עולים ב-81% לעומת השנה הקודמת, והתזרים מזומנים חופשי קצת נפגע, יכול להיות שוול סטריט גם מזה מודאגים, אבל אם אנחנו מנטרלים את זה, שימו לב, בדוח תזרים מזומנים אמזון, התזרים uh, מפעילות שלהם עלה ביותר מ-22% לעומת השנה הקודמת. במספרים האלה, חברים, זה מטורף. וההשקעות האלה בסופו של דבר התמתנו, זה אומר שהפוטנציאל פרי cash flow של אמזון לעתיד נראה די מבטיח. עוד נתון מעניין, אמזון בחודש נובמבר מתפוצצת, זה החודש הכי חזק שלה, אנחנו יכולים לראות שב-80% מהמקרים אמזון עולה בחודש נובמבר, אם אנחנו מסתכלים כמובן על העשור האחרון, יותר מכל חודש אחר, כן, גם חודש... יוני הוא לא רע, גם חודש אפריל הוא לא רע, גם חודש מרץ הוא לא רע, ברוב החודשים היא עולה, בספטמבר דווקא קצת פחות טוב, אבל נובמבר זה חודש שיש בו אחוזי פגיעה מאוד מאוד יפים, לא שאני מכוון אתכם עכשיו להשקיע באמזון ספציפית בחודש נובמבר, אבל סתם שתכירו. אם אנחנו מסתכלים על נתונים כלליים, אז מדובר על חברה ששווה 2.2 מיליארד דולר, נמצאת בכל המדדים, אם זה הדאו, אם זה S&P, אם זה נסדק. מכפיל רווח עתידי 32, לפי דעתי זה לא יקר בשביל חברה כמו אמזון, כי עדיין מדובר בסיפור צמיחה, זו חברה שעדיין אפילו לא עושה בייבקים, לא מחלקת דיווידנדים, כלומר היא יותר צמיחה מאשר ערך לדעתי. אנחנו מדברים על חברה שצומחת 20% בחמש שנים האחרונות בממוצע, צמחה ב-12% שנה לשנה על הדוח האחרון. ה-EPS עולה ב-52 אחוז לעומת השנה הקודמת. בקיצור, סיפור הצמיחה פה עדיין קיים, והם משחקים על קטגוריות מאוד מעניינות כמו ענן, פרסום, מכירות באונליין, כל התחומים האלה הם עדיין צפויים להמשיך לפרוח בשנים הקרובות, והם נמצאים בין מקום ראשון למקום שלישי מבחינת נתח שוק בכל התחומים האלה. בקיצור, את אמאסון אתם מכירים טוב, <coughs> חברה שאנחנו מסקרים הרבה מאוד פעמים. בואו נעבור לעוד איזשהו רעיון השקעה קצת ספקולטיבי, והוא בעצם לעשות שורט על מניית uh, DJT. שוב, זה משהו מאוד מאוד מסוכן, אז תקראו את זה כחצי בידורי, חצי מקצועי, אבל זאת חברה שעלתה המון. בחודש האחרון היא עלתה ב-85%, זה כשהיא כבר מתחילה ליפול לאחרונה. זו בעצם חברת המדיה, או הרשת החברתית של טראמפ, Truth, איך שלא מבטאים את זה. אין בחברה הזאת כלום חוץ מהייפ על רקע הבחירות האלה. אין שם שום דבר מעניין שמצאתי. החברה שווה 6 מיליארד דולר, כלומר לא חברה גדולה. אבל היא לא מגלגלת כסף בכלל, היא מגלגלת משהו כמו 30 מיליון דולר בשנה. זאת אומרת, החברה שווה 6 מיליארד, מגלגלת 30 מיליון. זה אומר שמכפיל ההכנסות שלה גבוה מאלף. החברה הזאת לא צריכה להיות שווה אפילו מיליארד דולר, אין שם פשוט כלום. אבל אה, זה יכול להיות מאוד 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 רגיש, הדבר הזה, כי אם טראמפ נבחר, יכול להיות שהמניה תקבל עוד רוח גבית לתקופה. אבל גם אם זה שהוא נבחר, לא בהכרח אומר שהחברה הזאת תצליח, יכול להיות שלהפך. אה, שימו לב שהיה נתון מטורף, הוא עלה לפני כמה ימים, אז זה לא מאומת, לא בדקתי את זה מכל הזוויות האפשריות, אבל הם טענו שבשיא החברה הזאת הייתה שווה יותר מטוויטר, כלומר אקס של אילון מאסק, לפני כמה ימים, כן? שוב, מאז שאילון מאסק נכנס לאקס, הוא פשוט השמיד את השווי שלהם, הם ירדו המון, איבדו הרבה מאוד מפרסמים, והרשת הזאת של טראמפ עלתה, כאילו, בלי שום ביסוס כלכלי מאחורי זה. והאמת שבשבוע שעבר הם כבר מתחילים לאבד גובה, זאת אומרת מי שהימר נגד המניה, מי שפתח פוזיציה של שורט, בשבוע שעבר עשה 27 רווח, ותכלס, היא יכולה ליפול עוד 40, 50, 60 אחוז בכיף, וזה משהו שקורה נורא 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 מהר, אבל זה מסוכן, כי יכול להיות פה שורט סקוויז, ואז המניה מתחילה לטוס, ובפרקי זמן קצרים מי שמשחק על זה, זה יכול להיות מאוד מסוכן, זה איזשהו רעיון כזה, חצי בהומור, בסדר? לא לקחת את זה 100 אחוז ברצינות, אלא יותר להתרכז ב... מניות שדיברנו עליהן קודם לכן, שלפי דעתי יש להן סיכוי גבוה מאוד לעלות על פרקי זמן ארוכים. אה, כמו שכבר אמרתי קודם, אני מזכיר לכם, אם אתם רוצים לפתוח חשבון, אתם יכולים לעשות את זה דרך IBI. יש לכם את הלינק הרשמה למטה בתיאור. אם אתם רוצים ללמוד את שוק ההון, אתם מוזמנים לעשות את זה דרכי, או בלימודים של אחד על אחד, בקורס אינטנסיבי, מפגשים, עשרה פגישות, רציניות, לומדים הכל מאפס, הכל אקטואלי, הכל בלייב, בין אם זה פרונטלי, פה, אצלי בין אם זה בזום או את הקורס הדיגיטלי שאתם יכולים לעשות בכיף שלכם, ברגוע. מוצר באמת שאני חותם עליו בעיניים עצומות, עם ביקורות מצוינות, עם מכירות יפות. בקיצור, כל הפרטים נמצאים לכם למטה, אנחנו ניפגש בהמשך השבוע להמשך סיקור עונת הדוחות. גם היום יש לנו דוחות מאוד מאוד מעניינים, גם בהמשך השבוע, אז תישארו מעודכנים, תירשמו, תפרגנו בלייק, ואני מאוד מאוד אוהב אתכם, תודה על התמיכה שלכם בעשייה שלי, ניפגש בקרוב, להתראות.